עכשיו, מה שקשה קצת לראות אולי כאן, כי אין נקודת התייחסות, אבל הלוגו כרגע לא ממורכז בדיוק. יש פה איזושהי סטייה. ימינה. וזה בגלל שלא הוספתי ללוגו משהו שנקרא Anchor. אז בואו נחזור לקוד, ומיד אחרי שאני מכניס את הספרייט כאן, אני אתן לו this נקודה לוגו, שבתוכו עכשיו יושב הספרייט, נקודה Anchor. Anchor זה עוגן. Set to, אני מכוון אותו ל 0.5. עכשיו, שימו לב כאן, בעצם אני, מה שאני עושה זה אני קובע לו את נקודת היחוס, נקודת ה-registration, אפשר להגיד, את הנקודה שאליה הוא מתייחס כשהוא שם את התמונה במרכז, למשל, אני קובע לו אותה באמצע. בעצם הסוגריים אמורים לקבל שני פרמטרים, X ו-Y, כאשר אפשר לוותר גם לכאן מהם ולשים רק פרמטר אל אחד, ואז הוא מתייחס לשניהם. זאת אומרת, גם ה-X וגם ה-Y זה מה שאני כותב פה. אם אני רוצה, אני יכול באותה מידה, דרך אגב, אני צריך לעשות 0.5. אם אני רוצה, אני יכול באותה מידה גם לכתוב ככה, 0.5 פסיק 0.5, ואז ה-X 0.5 וה-Y 0.5. אבל מאחר וזה, ושניהם אותו דבר, אז קיצור הדרך שלי הוא פשוט לכתוב 0.5, ואז אני יודע שהלוגו ממורכז בדיוק. אם אני עכשיו אלך ורפרש, אני אוכל לראות תכף שהוא מתמרכז לו יותר טוב. בדיוק. אם אני אסגור גם את זה, אני אראה שהוא במרכז. בדרך כלל, מה שאני עושה בהמשך כדי באמת להתחיל משחק, אז מיד אחרי שנגיד שמתי לי את הספלש סקרין או מה שזה לא יהיה, אני עושה עוד משהו, וזה להכין את הסטייט האחרים שלי. אני יוצר פונקציה, קורא לה init states, כותב אותה כאן, סליחה. מה שהפונקציה הזאת תעשה, היא תיקח סטייטים נוספים שאני הולך להשתמש בהם ותוסיף אותם. אחד מהם יהיה preloader, אנחנו נקרא לו preloader ונשתמש בקובץ שנקרא בשם זה, ואני אכפיל את זה ואני אתן לו גם את state שנקרא game, שיהיה בקובץ שנקרא game. כרגע הם עדיין לא קיימים, אבל כאן בשלב הזה של הבוט אני מוסיף אותם, תכף אני אצור אותם ואז אני אוסיף אותם כאן, וכל מה שישאר לי זה להתחיל אותם ברגע שאני אחליט. צריך תמיד להוסיף state ואז להתחיל אותו. במקרה שלנו, מה שעשינו קודם, בהתחלה זה הוספנו state שנקרא boot, ובעזרת ה-true הזה כאן, הפרמטר הזה, גם גרמנו לו להתחיל באותה שורה, בלי לכתוב עוד שורת קוד. אבל בהרבה מקרים אנחנו כן נכתוב קודם כל להוסיף אותו במקום מסוים, במקום אחר אנחנו נוכל להתחיל אותו. במשחק רגיל אנחנו רוצה שהלוגו שלי כאן יישאר נגיד שתי שניות, ואחרי שתי שניות האלו ייעלם, ואנחנו נתחיל את נעבור לפרילאודר. אוקיי? אז מה אני עושה במקרה כזה? אחרי שהתחלתי את הפעלתי את הפונקציה הזאת שמאתחלת את הסטייטים האחרים, אני כותב לו שאני רוצה שהוא יוסיף לי טיימר של 2000 מיליסקנד, שזה שתי שניות, ומה הוא יעשה כשיגמרו השתי שניות. וכאן יש לי עוד פעם פונקציית למבדה, פונקציה אנונימית, שכל מה שהיא תעשה לי זה ככה אני מתחיל state. כאן אני מאתחל את הסטייט שהוספתי כאן, שנקרא preloader.
אז מה למדנו? זהו להפעם, אם לא קיבלתם עדיין את המיני קורס החינמי שלי, שבו אני מסביר למה חשוב דווקא עכשיו לפתח ב-HTML5 ואיך עושים את זה, אני מזמין אתכם ללחוץ על הלינק ולקבל כבר עכשיו את המתנה שלי. תודה שצפיתם, אני אסף מקוד אקטיב.